לבנות ישראל יקרות, בבקשה מכן, תחשבו טוב כמה תזכו ללכת רק אחרי יראת השם. את יפה לבעלך, צריכה להיות יפה, לאף אחד אחר בעולם, רק לבעלך. מבעל שהוא ירא שמיים, את יפה בעיניו, כל אחד יפה בעיניו. כל אחד יפה בעיני בעלה. כן? כי הוא מכיר אותה, הוא יודע את הפנימיות שלה. אז היא יפה בעיניו. כל היופי החיצוני זה רק של התאווה, להגביר את התאווה. וכל גבר נורמלי, כל העבודה שלו לבטל את התאווה. אז מילא לא מעניין אותו שום דבר. הוא אוהב את אשתו, איך שהיא תהיה הוא אוהב אותה. איך שתהיה. כי כל היופי החיצוני זה בשביל להגביר את התאווה. הוא לא רוצה להגביר את התאווה. הוא רוצה למעט את התאווה, הוא רוצה לבטל את התאווה. לכן הוא אוהב את אשתו. למה שלא יאהב אותה? כל גבר שלא אוהב את אשתו, ובגלל שהיא לא יפה, אז הוא מונח בתוך חי בשקר גדול ובחושך גדול. שילמד את הספר בריתי שלום, ויעשה תשובה. בשביל מה צריכים יופי? בשביל התאווה. אנחנו לא רוצים תאווה. אז מילא אשתי יפה, גמרנו. כל היופי זה רק בשביל התאווה. כשלא רוצים תאווה, זה אשתי יפה. מה? כל אישה זה אישה יפה. יפה במעשים, יפה במידות שלה, יפה ביראת שמיים שלה, באיזה יראה. אז מעיר לך, אתה רואה את האור של הנשמה שלה. כשאתה מבטל את התאווה, אז אתה רואה את האור של הנשמה שלה. אתה רואה איזה אור יש בנשמה שלה. כי הנשמה של האישה זה משהו ענק מאוד. משהו ענק מאוד. גדולה של האישה, היופי הרוחני של האישה, זה משהו ענק מאוד. ענק מאוד.